20. Ok, burradote. Me ha jugado a hacer la Gatorchon. ¿Qué works? Joder, lo he matado a ti. Me mató a Gatorchon, hija. Bueno, mujer, te dejo esto. Jugatzele, ja. Osta, la hombre dice, mi jugatzele. Ni roto la jugatzele. Ni roto se está son cheja. זה DMR, לא? אני יכול לתת לך extended. כן. הם עדיין באזור של הרדאר. אופנוע מגיע אלינו. מעלינו. מה? מתים? שניהם? הוא בבית הכי ימני. הקרוב אלינו. סבבה. כזה אפשר לשחרר את ה... את חבר שלו הרגת? כן. עכשיו הוא מת. הוא הולך לבית. הוא מת, הוא מת, הוא מת, הוא מת. קדם, אני שואף להישאר בגבעה שלנו. מעליי, הוא עליי ממש. הורדתי אותו, אני לא יודע איפה השני. אני מתרפא. זהר, הוא חצי רעות פה. אני לא רואה אותו. אני רואה אותו בבית, בבית! בבית האדום המלוכסן. אוקיי. אחד החלונות שם, לא ראיתי בדיוק איפה, ראיתי את הפלאשים. אנחנו בעיגול. יש מצב שהוא בעליית גג. אני לא יודע אם זה בקרוב או ברחוק, אבל... בקרוב, בקרוב יותר, בקרוב יותר. אוקיי. ראיתי אותו. כאילו... ראיתי אותו, הוא מת.